Yad L'achim. היה אחד הרב ליפשיץ. הוא ראש המפעל הזה, שקוראים אותו יד ליחים. עושים נפלאות. אם אדם יכול לעזור להם, איזה מספה גדולה לעזור להם. הם מצילים בנות ישראל, שצערנו דרדרו, מתחתנו עם ערבים. נמצאים בערים שלהם. והם אדם משפילים אותם. לא נהגים בהם כבוד, יש שום דבר. היהודייה! מבקלים אותם, מקללים אותם. מסכנה, שהוא יד חרב בידם. יש את הילדים, קוראים אותם. מוסטפה, מוחמד. ילדים יהודים. לפי הדין, הולכים אחרי האם. האם יהודייה, הילדים יהודים. אבל הם קוראים להם, מחנכים אותם שלהם. והרב הזה, הרב ליפשיץ, זכותו בגן עדן, היה הולך, שם נפשו בכפו, ושולח בולשת, שין בית, שין גימל, הולכים מחפשים אותם, מוצאים אותם. הולך לאט לאט, משפיע עליהם, מביא אותם עם הילדים שלהם, עושה להם ברית מילה, עושה להם, נכניס אותם בתורה, עליו ושלום, היה עושה. נפטר רק מקרוב נפטר. כמה מצווה גדולה לעזור. אבל כתוב, וזרח השמש ובא השמש. עד שלא שקעה צדוקו של צדיק, כדי שהוא בורא צדיק אחר במקומו. לכן יש ברוך השם, עדיין ממשיכים את המסורת הזאת. מצווה גדולה להחזיק בהם. יד לאחים, תזכרו את זה. מי שעוזר להם, זה מציל נפשות מישראל. בקרוב עשו איזה עצרת, הביאו שם כמה נשים כאלה שהיו מסכנית עם ערבים. הביאו אותם לפה, לקחו אותם עם הילדים שלהם, מלאו אותם, עשו להם כבוד גדול, ברוך השם. אתם מוציאים מהסתרה חרה לקדושה. גם עולם הזה וגם עולם הבא. משנתון עם הערבים האלה, מסכן. מושפל, מי שיכול להציל, אשלח ערכו, מציל אחד מישראל, כאילו הציל עולם מלא.